אם גם אתם רוצים לארח את כבוד הרב רונן שאולוב שליטה בביתכם לשיעור תורה בכל נושא שחפץ לבכם, כדי שנמשיך בכל הכוח לזכות את ישראל ולהגדיל תורה ולהאדיר, שילחו הודעה או התקשרו עכשיו למספר 052-977-1033 או 054-556-6028 או 050-633-22263. קהל קדוש, היה לי תענוג, תודה רבה על הסושי. הוא מרשים עוד, כן. כי את המנגינה הזו אי אפשר להפסיק. תודה על הזמנת השיעור.